שלום, היום אספר לכם על אגוזי הברזיל, על היתרונות הבריאותיים שלהם ומדוע אני ממליץ לכם מטופליי לאכול אותם. כמובן, כמה לאכול מהם על פי רוב, וכל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. כמו כן, אתם מוזמנים כמובן לשתף את הסרטון הזה, לעשות לנו לייק, ואם אתם, יש לכם חברים שמתעניינים בתחום הבריאות והכושר, אתם מוזמנים כמובן לשתף אותם וכמובן להירשם לערוץ שלנו. Health and Fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 052-856-7140. אגוזי ברזיל מכילים למעשה 66% שומן. כן, אתם בטח אומרים, זה הרבה שומן. כן, זה הרבה שומן, אבל זה שומן חיוני, שומן טוב בעצם. אומנם מכילים את כל חומצות השומן, כלומר רבויות, רב בלתי רבויות וחד בלתי רבויות, אך בעיקר חומצות החשובות שבהם הן חומצות השומן הבלתי רבויות. אוקיי? שלהם ישנה השפעה על רמת הכולסטרול בדם, הן יכולות להפחית אותו, וככה לנטייה שלנו ללקות במחלות לבי כלי דם, כלומר לצמצם אותם. דבר נוסף חשוב כאן בנושא שאנחנו מדברים על אגוזי ברזיל, הוא המינרל המרוכז ביותר שנמצא באגוזי ברזיל, הלא הוא הסלניום. סלניום הוא מינרל מאוד מאוד חשוב, בעל פעילות נוגדת חמצון מאוד חשובה, הוא מצמצם את הנטייה בכלל לחלות בסרטן. צריכה של ה-RDA לסלניום היא 55 מיקרוגרם, ליום כמובן. ואציין כי אגוזי ברזיל או אגוז ברזיל ממוצע, בגודל ממוצע אחד שמכיל בערך כ-3.5 גרם, מכיל כ-80 מיקרוגרם סלניום. אוקיי? אז תבינו מה ההבדלים. אציין גם כן שאני באופן אישי צורך כ-200 מיקרוגרם סלניום ליום, בדומה להמלצות ה-ODA, שממליץ על צריכה של בין 100 ל-200 מיקרוגרם סלניום ביום. משמעות המושג RDA הינו בעצם, אם נתרגם לכם זה לעברית, היא קצובה יומית מומלצת. אגוזי ברזיל בעצם עשירים בסילים תזונתיים, למעשה 7.5% מהם הם סילים תזונתיים. הם מכילים גם כ-15% חלבון, שזה חלק, אומנם לא חלבון מלא, אך מאוד חשוב, מקור חשוב לחומצות אמינו חיוניות, וגם בלתי חיוניות. הוא משמש כמקור טוב לחומצות אמינו כגון ציסטאין ומתיונין, שהן חומצות אמינו שסוחפות גופרית. שהם יש להם השפעה נוגדת חמצון. הן מכילות גם מקור טוב לארגינין, שזאת חומצת אמינו שעוזרת להפריש הורמון גדילה, ולהרחיב כלי דם, ולהגביר את הנייטריק אוקסיד, על כך דיברתי על נושא של חומצות אמינו. גם מקור טוב ללאוצין. לאוצין זאת חומצת אמינו שנמצאת כחלק מהטריפפטיד BCAA, Brain Chain Amino Acid, והיא מאוד מאוד חיונית לתפקוד השרירים. היא בעצם פרקורסור של HMB, של בטא הידרוקסי בטא מתיל בוטירט, שהוא חומר מאוד אנבולי. בעצם חומצת המינו הראשונה שציינתי היא ציסטאין, וציסטאין היא משמשת פרקורסור כמקדמת לגלוטתיון פרוקסידז. גלוטתיון הוא מהווה חלבון נוגד חמצון העיקרי בגופנו. יתרונות בריאותיים נוספים של אגוזי ברזיל הם עקב פעולת המינרלים שבהם. כגון הם מכילים ריכוז גבוה של אשלגן, סידן, מגנזיום, מנגן וויטמינים חשובים כמו ויטמין E שהוא נוגד חמצון מאוד טוב, תיאמין שזה ויטמין B1, אלה הוויטמינים שהכי מרוכזים והמינרלים שהכי מרוכזים באגוזי ברזיל. אז כמובן האשלגן חיוני למדור חוץ תאי, כאילו תתפוס את הנוזמים מחוץ לתא, יש לו גם אפקט אנטי-אוקסידנט, הסידן חשוב כמובן לעצמות וגם כן חיוני לביסות האלקטרוליטים בגוף שלנו, לפעילות חשמלית של הלב שלנו, הסידן ומגנזיום חיוניים. ויש משאבת סידן קלציום מגנזיום שחיוניים אחד למשוך את הנוזלים לתוך התא, וכמו למשל נטרן ואשלגן, שיש משאבת נטרן אשלגן שהנטרן מושך את הנוזלים מחוץ לתאים, למדור החוץ תאי והאשלגן לתוך התאים, ולכן אשלגן כאן הוא מאוד חשוב ויש אותו כמובן באגוזי ברזיל. כמו כן יש לומר כי הסלניום, שהוא מינרל מאוד חשוב כפי שציינתי, מאוד חשוב לתפקוד התקינה של מערכת הלב וכלי הדם, מערכת הקרדיו-וסקולרית. כמו כן, הסלניום חיוני לתפקוד תקין של בלוטת התריס, בלוטת התיירואיד. חיוני גם ליצירת הורמוני תריס, כן? ה-T3 ו-T4, הטריודותירונין וטירוקסין. יחד כמובן עם חומצת האמינו טירוזין, אבל הסלניום מאוד חשוב, וכמובן היוד הוא מינרל חשוב גם כן. כמו כן, מצבים בריאותיים חשובים נוספים שהאגוזי ברזיל והסלניום בכלל יכולים לסייע להם, אז כפי שציינתי, היפוטירואידיזם, תת פעילות בלוטת התריס. כמו כן מחלות לב וכלי דם, כשיש נטייה לזה או כשיש טרש תורקים, אז סלניום או לחילופין אגוזי ברזיל זה מקור טוב ועוזר. כבד שומנים ומחלות כבד אחרות, סוכרת סוג 2, סבוריה, מצבים רפואיים כמובן נוספים, אך אלה המצבים העיקריים שסלניום ואגוזי ברזיל בעצם מסייעים להם. היות ולאגוזי ברזיל פעילות נוגדת דלקת,
הם יכולים בעצם להיות מועילים למצבים דלקתיים, כגון דלקות קידים, טנדיניטיס מה שנקרא, דלקות מפרקים, ארטריטיס, אוסטאו-ארטריטיס וכל מיני תגובות כאלה, אסמה שהיא דלקתית, וכמובן יש עוד הרבה מחלות דלקתיות. כמו כן, נמצא שהם בעלי פעילות שמשפרת את מצב הרוח, לכן הם עשויים לסייע להקלה על מצבי דיכאון קל וחרדות. זאת עקב ההשפעה שלהם על הסרוטונין, אוקיי? סרוטונין זה נוירוטרנסמיטור או מוליך עצבי שמאוד חשוב, יש לו פעילות אנטי-דיכאונית ולכן הוא מסייע. וכמובן, בטח אתם שואלים את עצמכם איפה הכי טוב לחסן את האגוזי ברזיל. אז הדרך טובה לחסן אגוזי ברזיל היא בעצם לשמור אותם במקום במיכל אטום, בטמפרטורת חדר, או יותר מומלץ בקירור. הם צריכים להישאר טריים ככה בסביבות השלושה חודשים בממוצע. אם אנחנו רוצים לשמור אותם לטווח ארוך יותר של זמן, אז אם נשמור אותם בקירור, הם משכו, התוחלת חיים שלהם תגבר לכיוון השישה חודשים, ואם נקפיא אותם, נוכל אפילו לשמור אותם לטווח של כשנה בקירוב. אז זה תנאי יחסון שמאוד מאוד חשובים. וזה בגדול על רגל אחת ככה, כמו שהיה לי קצת זמן בין מטופלים, אז אמרתי שאני אספר לכם על מטופלים.